היי, שלום, שלום. אני שמחה ומתרגשת להיות פה בשרשרת של סרנדיפיטי, סיפור 555. אז שלום אסנת, שלום גם לך. ומה שלומך? טוב, נושמים קצת אוויר. שמעים, כן, יש לנו קצת הקלה בימים נכון. האלה. אז אני ככה אציג את עצמי בקצרה, ואחר כך נשים ככה את המטרה של המפגש שלנו, ואת תציגי כמובן את עצמך ותספרי לנו סיפור מרתק על סרנדיפיטי, איך הוא נולד ומה באת לעשות איתו בעולם, ועוד הרבה מאוד שאלות מעניינות ומאתגרות. אז שמי נאוה עזריה, אני יועצת ארגוני הרבה מאוד שנים. ב18 שנה האחרונות אני מאמנת בשיטת סאטיה של נטלי בן דוד. אני מאמנת, יש לי קליניקה הרבה מאוד שנים, אה, מאוד אוהבת את העשייה שלי, אני גם מנחה בארגונים את שיטת ההתפתחות הזאת, נושא של מערכות יחסים מיטיבות וסופרוויזרית. והפוקוס שלי שהוא מאוד חשוב ככה, אני מאוד רוצה ככה להדגיש אותו, שלמה מערכות יחסים? כי מערכות יחסים כשהן טובות ומטופלות, ואנחנו בתוך מערכות יחסים אנחנו חווים את מי שאנחנו רוצים להיות בתוך מערכות יחסים ולא מצמצמים את עצמנו או מרצים או מיואשים, אנחנו יכולים לחוות את החיים. יכולים להרגיש את החיים ולחוות אותם בהגשמה ובמשמעות. אז זה האנשים שככה נמצאים במקום הזה ורוצים לבדוק את עצמם. נכון. ובואי ככה תכירי אותך, אסנת. אז קודם כל אני שמחה שיש לי מערכת יחסים איתך, ואנחנו לומדות להכיר לאורך השנים, ואולי גם אני אגיד משהו על עצמי, אבל גם על איך הכרנו, שזה הכי סיפור של סרנדיפיטי, אם זו באמת הכותרת של כל מה שאנחנו עושות כאן. אז שמי אסנת מירון, אני גרה ברמת השרון, אני עבדתי הרבה שנים גם בעולם התקשורת, וב-13 שנים האחרונות עבדתי בארגון מעוז, שזה ארגון שעוסק במנהיגות, ועסקתי הרבה בעולם של רשתות, רשתות של מנהיגים, לא רשתות חברתיות. ומתוך העולם הזה של הרשתות נולד רעיון הסרנדיפיטי, שגיליתי אותו די במקרה, שמדבר על באמת על כל הנושא של הקראיות הטובה בחיים שלנו, הדברים הטובים שקורים לנו במקרה, בלי שתכננו. כשמסתכלים לאחור אז רואים שרוב החוויות הטובות בחיים לא היו בתכנון, הם קרו איכשהו בדרך, היינו באיזשהו כיוון והתגלגלנו לכיוון אחר. ואני את הרעיון הזה אימצתי ככה בהתחלה לתוך סדנאות נטוורקינג, אבל בסופו של דבר הוא תפס לכשעצמו. אני חוקרת את רעיון הסרנדיפיטי, אני כותבת עליו, אני מרצה עליו, מעבירה סדנאות, כותבת ספר עכשיו, אז אני בכלל ככה עמוק עמוק בתוך הדבר הזה. יש על זה המון המון מחקרים וספרים ובכל מיני דיסציפלינות, אז עולם ומלואו. ואפילו המפגש פה שנולד בסוג של סרנדיפיטי, גם עם מי שהזמינו אותי ואותך, וגם ביני לבינך נאווה, כי בעצם נאווה ואני הכרנו לגמרי במקרה. נרשמנו שתינו לאיזה ריטריט או מין סדנת יוגה דו-יומית, במושב ניר צבי, אם אני לא טועה, באיזה חווה מוזרה. זה היה משהו מאוד מאוד הזוי, מאוד לא מותאם, היינו די בהלם. אבל מתוך ההלם הזה נולדה חברות של שתינו, פלוס נוגה שלא פה בשידור, אבל היא השלישית שלנו. ובעצם אנחנו עד היום מודות על הריטריט הנורא הזה, שהביא לחוויה הטובה הזו של חברות של שלושתנו. אז בעצם גם הרבה חברות טובות בחיים נולדו ממקום שלא תכננו, לא באנו למפגש חברתי, באנו ליוגה ויצאנו חברות. אז זה לגמרי דוגמה לסרנדיפיטי, כי מאז ועד היום נאווה ואני חווינו הרבה חוויות חיים משותפות, גם פסטיבלים, גם נסיעות, התחלנו כבר גם לחתן ילדים ולהיפגש בחתונות, ויחד עם הצלע השלישית נוגה יש לנו באמת יחסים מאוד מערכת יחסים מאוד מיוחדת. זהו, אז זה באמת הדרך שבה הכרנו, ואני חושבת שזה מביא אותנו גם לעומק הרעיון של הסרנדיפיטי, שהנה איזה דברים טובים קורים לנו ללא תכנון. נכון. עוד מילה ככה אחת לגבי ההקשר הזה של סרנדיפיטי, שאני חושבת שאנחנו ממגנטים בתוך החיים שלנו אנשים שהם, יש לנו איתם כבר מכנה משותף, גם אם הוא לא מודע, גם אנחנו לא יודעים. אני חושבת שאחד הדברים שכולנו ככה, את הבאת את הרעיון כבר מגובש ומנוסח, ואת חיה אותו, ואני החוויה שלי זה שאנחנו התקרבנו בגלל שלכולנו יש את הרצון הזה להכיר
ולהכיר ולתת ככה לאקראיות הזאת ולמזל להביא לנו את האנשים הנכונים, שרק אנחנו נפרה והם יפרו אותנו בדברים טובים בתוך החיים, נכון. בהתפתחות שלנו, כי זו בעצם המטרה של מערכות יחסים, להתפתח ביחד. אז אני אוסיף לזה את אלמנט הסקרנות, כי אני חושבת שלולא אותה סקרנות, שאפילו גילינו אותה כבר באותו ריטריט שבו נפגשנו, לא בטוחה לאן היינו מתגלגלות. הסקרנות זה יכול להיות בשאלות מאוד ראשוניות כאלה של מאיפה את ומה את עושה כאן ועם מי הגעת או איך שמעת על הסדנה או שאלות מאוד כאלה היכרותיות ראשונות, אבל אחר כך יש משהו בלבנות את מערכת היחסים. זאת אומרת, בעצם אנחנו הבנו שיש פה מולנו אישה מעניינת, והתחלנו לשאול קצת יותר לעומק, והסקרנות הזו הובילה את שתינו בעצם להבין גם את החיבור, שהוא כנראה ששתינו יודעות לברך על דברים טובים שקורים במקרה, שזה באמת כל רעיון הסרנדיפיטי. נכון. אני לגמרי מברכת על מקומך בתוך חיי. אז אם אנחנו ככה רוצים ככה לראות את עומק הרעיון, ככה נתת לנו איזושהי טעימה מהרעיון הזה, ואנחנו רוצים להכיר את זה קצת יותר, אז אולי ננסה להבין את זה בזמן הקצר שלנו, ככה, מה דרך הרעיון הזה, כפי שהצגת אותו, באת בעצם לשנות בעולם. קודם כל, הרעיון הגיע אליי באופן סרנדיפיטי מקרי, כך שאני לא יכולתי לדמיין שאני אייצג רעיון שכזה פה בישראל, ושאני אקים קהילה סביב הדבר הזה, ושיש לזה כבר כל כך הרבה שלוחות, אפילו הפודקאסט הזה זה עוד איזה משהו בעולם הסרנדיפיטי שקורה באקוסיסטם הזה, שאני מאוד שמחה עליו, אז לא היה בתכנון. אבל once כבר הבנתי שאמרה לי, יש לי מנטורית בארצות הברית, שהיא כתבה על סרנדיפיטי בארצות הברית, מדלן קיי, היא ממש הכהנת של הסרנדיפיטי של אמריקה, בתחילת שנות ה-2000, הוציאה כמה ספרים, ובהקדמה לספר שלה היא אומרת, למה שמישהו יקשיב לי, מי אני, מה אני, למה שאני אכתוב על סרנדיפיטי, למה שהספר הזה יצליח, ובאיזשהו שלב היא כותבת, it's a calling from God, היא גם יהודייה ומאמינה, ואני חושבת שכשקראתי את זה, אני אמרתי לעצמי, וואו, אני גם מרגישה שקצת נשלחתי לזה, זאת אומרת, אני בעצמי נולדתי במקרה, אחרי שאימא שלי ילדה את אחותי, נכנסה להיריון לא מתוכנן, מאוד צפוף, והיא אומרת לי תמיד, טוב, גם את סרנדיפיטי, את משהו טוב שקרה במקרה. אז אני חושבת אבל נולדתי לתוך חוויה כזו שלא הייתה הסללה בבית, לא היו ציפיות שאני צריכה למלא, אני הייתי צריכה לבחור את הדרך וללכת לאיזשהו מסלול, וגם אם בצבא היה די ברור שאני ואחיותיי הולכות למסלול מסוים בגלל שאבא שלי היה איש קבע כזה וזה, לא יודעת, הלכתי למקום אחר, הרגשתי שאני הולכת לאן שהרוח לוקחת אותי. ומתוך ההוויה הזו, כשגיליתי את רעיון הסרנדיפיטי, אז הבנתי שזה ממש סיפור, סליחה, זה סיפור חיי, ויש לי את הדרך הטובה ביותר להנכיח אותו גם בחייהם של אחרים. עכשיו, אני פוגשת אנשים שחיים בסרנדיפיטי, וכל הזמן בנכונות לפגוש דברים לא מתוכננים, ואני פוגשת גם אנשים מאוד מאוד מתוכננים, שאומרים לי, מה זאת אומרת עכשיו ללכת לפגישה, כוס קפה, בלי מטרה? למה? למה שאני אשב עם מישהו שעה, ואין מטרה על השולחן? אם הוא צריך ממני משהו, אז שיגיד. ולא תמיד אנשים צריכים ממך משהו, הם רוצים לפגוש אותך כדי להכיר, ואולי משהו טוב יקרה. אז כל התפיסת עולם הזו, אני פוגשת אותה בתוכי, מעבירה אותה הלאה, ואם את שואלת מה הייתי רוצה לשנות בעולם, אני רוצה בטח בעידן כל כך חדש ומשובש, כמו שאני קוראת לו, שהטכנולוגיה משתלטת, ויש רצון מצד אחד לוודאות מאוד מאוד גדולה, שנדע את מזג האוויר, את ה-Waze, הכל בכף היד, בתוך המכשיר החכם, ומצד שני אנחנו רואים עולם די מטורף, טכנולוגיה שרצה קדימה, AI וכו', אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, מקבלי ההחלטות מעלינו מפתיעים אותנו כל רגע באיזו החלטה שלא היינו מוכנים אליה, ואנחנו לא יודעים איך זה ישפיע עלינו ומה יהיה מחר, וכל הדבר הזה בעצם מאפשר למי שיש את שריר הסרנדיפיטי לחיות טיפה יותר בשלווה בתוך הדבר הזה. אפילו היום קראתי, אני קוראת עכשיו הרבה ספרים, כי לצורך הספר שלי, אז אני קוראת ספר על המוח, והוא כתב שאפילו את רמות הקורטיזול אפשר להוריד אם ממירים את החרדה לציפייה. במקום לפחד, לחשוב, מה יקרה מחר? איזה דבר טוב אולי יצא מכל הדבר הזה? כן. אז גם זה משהו שאני חושבת שבתקופה הנוכחית אני מנסה להנכיח ולתת יותר לאנשים כלים, להיות במה שאני קוראת חוסר ודאות לטובה. זאת אומרת, לא לקחת את כל מה שאנחנו לא יודעים לכיוון של חרדה ולחץ, אלא גם לכיוון של הפתעות טובות, שאנחנו לא רואים אותן עדיין, אבל יש סיכוי שהן יגיעו.
נהדר. אני מה רוצה... את רוצה לשנות בעולם? רגע, גם אני רוצה לשאול. כי מערכות אני- יחסים זה כותרת, אבל אם כן, יש לך ייעוד ושליחות זה נכון, גם מעניין. נכון. אז ככה, אני אכניס את זה ככה לתוך ככה הדברים שאמרת, שאני באתי מעולם, הזכרתי קודם שהרבה שנים הייתי יועצת ארגונית בארגון בינלאומי גדול, לכאורה יכולתי לסמן וי על הכל, אפילו הכלב הלברדור הזה שיש בפרסומות של הנייר טואלט הסתובב אצלנו בבית. וברוך השם ותודה לאל, ילדים מוצלחים, ובאמת הקריירה שלי פרחה, ונסעתי לארה"ב ועשיתי את כל הדברים שאני רוצה, והיה לי כאן במרכז החזה חור גדול, שהרגשתי שזה אפילו לא ראוי להרגיש את זה, כי זה כאילו לא תואם את החיים שלי, למה שאני ארגיש כך? וחוסר סיפוק מאוד מאוד גדול. וזה הוציא אותי למסע להבין, דווקא בתקופה שהכי פרחתי, עם הכי הרבה הישגים והצלחות, שאני אוהבת, ואני מושקעת שם מאוד, למסע להבין מה זה החור הזה. Mm. ובאמת נחשפתי לשיטת סאטיה גם במקריות, הנה איך עוד הגעת לזה? מקרה זהו, של מעניין. מקריות לא מקרית, כן, סרנדיפיטי למי וסאטיה. שמאמין. סליחה? על סרנדיפיטי וסאטיה, אני אומרת, תספרי איך כן. הגעת לזה. כן. הגעתי לגמרי במקרה, שמעתי מישהו שמדבר על זה, ואני חושבת שהדבר שהכי תפס אותי, זה שהמקום הזה שקורה לי בפנים, החוסר סיפוק הזה, הוא לא קשור לנסיבות חיי. הוא חוויה רגשית וגופנית. יש זו, לנו את זה. הנה, שומעים אותך. פתאום לא שמעתי כן, אותך, תגידי את המשפט האחרון כן. שוב. אז חוויה, אמרתי אמרת רגשית וגופנית, ואז נקטעת לי. כן, שמה שקורה לנו בגוף הוא כל כך משפיע עלינו, אנחנו חושבים שזה בגלל נסיבות חיצוניות, אז אנחנו משנים את הנסיבות החיצוניות, ובעצם אנחנו צריכים לשנות את מה שקורה אצלנו בגוף. גם הרגשות וגם להבין מה זה הרגשות האלה וגם בגוף, וכל זה קשור למערכות יחסים, כי מי שאנחנו, אנחנו מגיבים למה שקורה לנו בתוך הגוף, וזה משפיע על מערכות יחסים. ואז אין לנו פניות למערכות יחסים, ואין לנו את התמיכה המרכזית שלנו בחיים, את החיבורים שאנחנו זקוקים להם דרך מערכות יחסים טובות ומיטיבות. אז אז איך הפוקוס הגעת, שלי אבל איך היום, הגעת ללמוד דווקא את השיטה הזו? זאת אומרת, מה הייתה המקריות פה? המקריות הייתה שאיזו חברה, המנגנון שלי, כשמשהו לא עבד לי, זה שהייתי הולכת ללמוד עוד משהו, ככה צברתי תארים. הייתי כבר אחרי 2 תארים שניים, ואחרי לימודי תעודה בהנחיית קבוצות שנתיים, ואני ככה, כזאת למדנית סדרתית, וחשבתי להתחיל לעשות דוקטורט, עוד דבר ללמוד, ואז אמרה לי, תקשיבי, יש איזושהי שיטת משהו, דברי עם איזה חבר שלי שלומד את זה, ממש כך, בכזאת אקראיות, ודיברתי איתו, ואני זוכרת שהדבר שתפס אותי, ישבתי באיזו חנייה, כי התקשרתי אליו תוך כדי, שמעתי איזו רמת הקשבה מדהימה הייתה לבן אדם הזה. אני לא יודעת מי זה, לא ראיתי אותו אף פעם. וואו. אבל הוא היה כמו השליח שלי להבין שאחד מהחוסרים של הגוף שלי הוא הקשבה. אז זה נורא מרגש אותי כמו שאת רואה. הקשבה שמקשיבים לך, או הקשבה ככלי בחיים? הקשבה, עצם הרעיון שאנחנו, שהקשבה זו חוויה גופנית, קודם כל למדבר וגם למקשיב. שנינו עוברים חוויות ממש גופניות. רגע בלהרפות, וברגע להבין רגע משהו, ולא לפתור אותו, לא למהר לפתור. באתי מהמם. מעולם שפותרים, הכל פותרים. ויש משהו בלתת, כמו לתת למזל רגע לקרות. להוציא את עצמך רגע להרפתקה. אז וואי, אז מחברת אותי לכמה דברים. אחד, אמרתי, אני אפתח רגע, מהר רגע, אני רוצה להקריא שיר של אהרון בס, משורר רשת שאני מאוד מאוד אוהבת, ובשבוע הבא אני עושה איתו גם סדנת כתיבה משותפת על מדהים. סרנדיפיטי וכתיבה. רציתי להקריא משהו אחד, ויצא לי דווקא השיר שמאוד דומה למה שאת סיפרת על איך שגילית ככה בתוכך משהו, הוא קורא לשיר גילוי. בסוף, אחרי סיבוב ארוך של עליות ומורדות, כאבים ואהבות, תגלה שכל מה שחיפשת היה תמיד בתוכך.
אז גם ההקשבה הפנימית הזו שלך, אבל בעצם רציתי אולי להקריא שיר שהוא כתב על סרנדיפיטי, אבל לפני זה להגיד משהו על הקשבה וסרנדיפיטי. כי אחד הדברים בסרנדיפיטי זה גם להיות ערה וקשובה ללא צפוי. זאת אומרת, לא להיות דווקא עם העיניים על הכדור, אלא לראות דווקא את מה שלא על הכדור. וזה לפעמים מאוד קשה, כי באנו למטרה מסוימת, או יש נושא לפגישה, או יש איזו מטרה שאני צריכה להשיג, ואני צריכה לראות גם את המקום שבו נמצאים האנשים, או מה את לובשת, או כל מיני דברים שהם לא הכדור עצמו. אז יש גם הקשבה מאוד מאוד פתוחה ורחבה בסרנדיפיטי, אבל דבר נוסף, דווקא אני רוצה לחבר את זה לשיחות עם אנשים זרים, כי גם במחקרים שנעשו על שיחות בין זרים, גילו שההקשבה היא הרבה יותר דרוכה וגבוהה. זאת אומרת, דווקא עם חברה טובה שאני יושבת, אני מרשה לעצמי בתת מודע, אולי לפספס כמה מילים ולא להקשיב לכל דבר, וכאילו היא אומרת משהו, ואז אני אומרת לה, מה, תגידי עוד פעם, כי הקשב שלי ברח, או הסתכלתי רגע בטלפון, או לא הייתי קשובה מספיק. עכשיו, כשבן אדם זר נמצא מולך, לא נעים. יש משהו שאנחנו שנייה חייבות רגע להיות במלואנו, לא לתת לרעשים להפריע לנו, ועכשיו יכול להיות שבחדר הטיפולים או האימונים זה טבעי, הטלפונים בצד, את כולך בהקשבה, אבל תחשבי על שיחת חולין בבית קפה עם מישהי שנפגשת איתה, ואת לא מכירה אותה. את תהיי בהקשבה יותר גבוהה מאשר בהקשבה לכוס קפה עם חברה, שלא נורא אם פספסת, והשיר שרציתי להקריא של אהרון בס, שהוא גם קצת מתחבר, אני חושבת, לגילוי הפנימי הזה, שהוא קרא לשיר סרנדיפיטי, ואולי אני אספר רגע שהחיבור אליו נעשה בסרנדיפיטי, כי הוא כתב כמה שירי רשת כאלה, שמאוד דיברו אליי, ואמרתי לו באיזשהו שלב במסנג'ר, אתה לא מכיר אותי, אני מקדמת את רעיון הסרנדיפיטי, שמעת עליו וכולי, והוא כזה, לא יודע מה זה, אמרתי, אני שולחת לך פודקאסט שהתראיינתי בו, שלחתי לו איזשהו פרק מאיזשהו פודקאסט, וכעבור חודש הוא שולח לי שיר, והייתי בשוק. עכשיו, אהרון בס מאוד מאוד פופולרי, וכשהוא העלה את השיר לרשת, ותייג את קבוצת הפייסבוק של הסרנדיפיטי, אז באותו יום לדעתי נכנסו 1,000 איש. כאילו זה היה מטורף. עכשיו אנחנו חברים טובים, ואנחנו עושים דברים ביחד, כאמור בשבוע הבא אפילו סדנת כתיבה, אבל הוא כתב שיר, וזה מדהים לראות איך לעומק הוא הבין את רעיון הסרנדיפיטי. אז הוא קורא לזה ככה, סרנדיפיטי. על דרך המקרה זה יגיע. משהו שלא חיפשת, משהו שלא ציפית, אבל הוא ישנה לך, ואולי גם ישנה אותך להבין שהקראיות בין לבבות אנשים, או אפילו בינך לבין תוכחה, פורצת דרך חדשה ומפתיעה, בתנאי שתצא החוצה ולא תפסיק לחפש. בסוף זה יגיע, ואתה תמצא מעל הכל את עצמך מופתע. וזה בדיוק מתחבר למקום הזה של הגילוי, גם מה שהקראתי קודם, שיש משהו בסרנדיפיטי, זה תמיד, יש נטייה לחשוב שזה כל מיני גילויים בחוץ, הלכתי, מצאתי, ראיתי הפתעות, אבל לפעמים זה מאוד מאוד עמוק, זה בתוכנו, זאת אומרת, זה להפתיע את עצמנו בחשיבה שהיא מקורית, או שיש איזה גירוי, אבל הוא מביא אותי להבין משהו שלא ציפיתי על עצמי. אז זה אני גם בדיוק חלק... על זה אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. ככה הרמת לי להנחתה. אני רוצה לשאול אותך, את יודעת, אני מסתכלת עלייך, ובהיכרות שלנו, את כבר שמעת את זה ממני כמה וכמה פעמים, את מעוררת בי השראה. זו כבוד. שיוצאת, זו לגמרי, זו שיוצאת למסעות האלה ומתחברת ומוצאת ככה בצורה כל כך נעימה וסקרנית שלך את הדרך הזאת, את יודעת, לפרוץ עוד משהו חדש, כמו החיבור שלך עם אהרון בס. לדוגמה, אני הייתי גם בערב כזה, יכולתי לחוות גם את המקום הזה. אני רוצה לשאול אותך, את יודעת, גם מתוך העולם שלי, השורשים שלנו, למי שאנחנו היום, נמצאים בעבר, גם המוגבלות שלנו, אבל גם העשייה הטובה שלנו, כן? ואני רוצה לשאול אותך, כאילו, מה יש בשורשים שלך שהביא אותך, שאת יכולה לזהות, שהביא אותך היום לסוג העשייה הזו, מעניין. את יודעת, לחשיבה הזו? אחד הדברים שאני רואה לפעמים גם כשאני משווה את עצמי לאחרים, זה את בית הגידול שלנו. עכשיו, אני גם גדלתי לזוג הורים ולסבתא אגדית שאני מצטטת אותה רבות, כי היא באמת הייתה השראת החיים שלי, אבל גם אני מגדלת 3 ילדים, כבר לא צעירים, וכולם בשנות ה-20 פלוס שלהם, אבל אני כן מקדישה מחשבה באמת למה התפקיד ההורי, או באמת השורשים שבהם גדלנו, ואיך זה משפיע על מה שאנחנו בוחרים בחיים. ומה שאני קיבלתי מהוריי, ואני מעניקה גם לילדיי, זה באמת את חופש הבחירה האמיתי, לא רק
איזה לימודים ללמוד. זה אפילו בדברים מאוד מאוד קטנים ויומיומיים. זאת אומרת, לא להיות זו שנותנת את התשובות, זו שממליצה מה ללבוש או מה לקנות או באיזה דרך, להפך, רק אני מאחורייך, מה בא לך? הבן שלי כשהוא היה צריך, כשהוא התחיל ללמוד, בהתחלה הוא למד בשנקר, אז עכשיו הוא לומד בבצלאל, אבל כשהוא למד בשנקר, אז היה מין בהתחלה שנה כזו של אומנות רב-תחומית. והוא אמר, מה אני אעשה עם זה? מה יצא לי מזה? מה אני אעשה עם הרב-תחומית, כאילו? ואני אמרתי לו, קודם כל, חזרת מטיול גדול, אין לך משהו, קודם כל, תתחיל. הרי אתה לא יודע מה יצא מזה, יכול להיות שתכיר שם את אהבת חייך, יכול להיות שתמצא בתוך הרב-תחומיות הזו איזשהו תחום ספציפי שאתה ממש אוהבת ולא הכרת, יכול להיות שתגלה מרצה שיעורר בך את השראת חייך, משהו יקרה, אבל תצא. אז הדחיפה שלי הייתה בעיקר שיתחיל, שלא יחפש ישר מה יוצא מתואר כזה. ולראיה, כעבור שנה שהוא עשה את התיק עבודות המופלא שלו, הוא התקבל לתקשורת חזותית בכל המקומות שהוא רצה. הוא בחר בבצלאל, אבל זאת אומרת, אני כאימא, פשוט רציתי שהוא יצא. וכשאני מסתכלת על מה שההורים שלי נתנו לי, ויש לי אפילו דוגמה ככה מלפני צבא, חברה ביטלה נסיעה שתכננו ליוון ברגע האחרון. עכשיו היה עוד איזה חבר מהשכונה, צעיר בן בשנתיים שיצא כבר לאתונה בהפלגה, לא היו אז טלפונים, אני ידעתי, קבעתי איתו באתונה, וההורים שלי אמרו לי, תסעי לבד, את תפגשי אותו. עכשיו, בת 18, בלי טלפונים, לנסוע לאתונה, ואני זוכרת שהופתעתי שהם דחפו את זה, הם סידרו לי איזה חבר יווני, לא יודעת מי זה שאבא שלי הכיר, שיבוא לקחת אותי, ויקח אותי לאיזה בית מלון, עד שאני אפגוש את אותו חבר מהשכונה. ולקחו כמה ימים עד שפגשתי אותו, ואחרי זה היה לי טיול של החיים. אבל זה שהם אמרו לי, תצאי, את יוצאת, יש לך כרטיס טיסה, את נוסעת. וזה לא היה מטעמי חיסכון, כבר הוצאנו את הכסף, כי יש בזה הרבה דאגה גם. ואני זוכרת את זה כחוויה מכוננת של סרנדיפיטי. זאת אומרת, אני לא ידעתי אפילו מה יהיה, כי כאילו גם אם אני לא אפגוש אותו, אולי אני אפגוש אנשים אחרים, אם אני אטייל, מה נעשה? והיה באמת טיול מקסים. אבל אני מסתכלת על ההורים שלי, שאני ועוד שתי אחיותיי, תמיד הייתה לנו איזה מין, הייתה תחושה של גיבוי, ואתן תבחרו. אנחנו נהיה שם מאחוריכם. ועכשיו אני עושה את זה לילדים שלי, אז אני חושבת שהשורשים האלה היו שם. ודבר נוסף שלמדתי מסבתא שלי, זה הרבה דברים למדתי ממנה, אבל זה באמת השוטטות הזו. אחד הדברים, אנחנו גדלנו בירושלים, היינו ככה משפחה שורשית ירושלמית, היא גרה לא רחוק ממרכז העיר, החוויה הכי טובה בילדות שלי, זה ללכת מה שקוראים בירושלים, הירושלים הולכים העירה, קראנו לזה ללכת העירה. וזה אומר שפשוט יוצאים מהבית ופשוט הולכים. ופתאום יש פיצה בדרך, ופתאום היא פוגשת חברה, אז בואו נשב לקפה, ויש איזה חנות בגדים, אז בואי תקני לך איזה מכנסיים, וכאילו מין חוויית שוטטות, שבסוף חוזרים עם המון הרפתקאות ושקיות שלא היו בתכנון, כי לא הייתי זקוקה לשום דבר. אבל החופש הזה של השוטטות והמשהו טוב יקרה, אם אני מסתכלת ממש אחורה, אני חושבת שזה באמת חוויות הילדות המעצבות שלי, הרי תמיד אומרים ששמחת ילדות זה משהו שמאוד מעצב את מה שאנחנו אוהבים לעשות. לגמרי. אז החדווה הזו של הגילוי והשוטטות, והמשהו טוב יקרה, ולא לדעת כל דבר מראש, זה משהו שהיה טמון כבר שם ממש בשורשים הירושלמיים. מדהים, כי את מדברת באמת על שוטטות, על סקרנות, על חדוות הגילוי. בשפה שלנו, אגב, כן, בואו נקביל קצת, אנחנו מדברים על שהות, ללמוד לשהות רגע, מה שככה, את יודעת, מתכתב גם עם השוטטות, איזשהו משהו שהוא תנועה פנימית, שאתה יכול לסגל לעצמך רגע, שנייה אחת להיות, ואז מזה לצאת לעולם. אנחנו רוצים להיות בעולם. ואני חושבת שבעצם שתי הדרכים מביאים בסופו של דבר לפתיחת אפשרויות חדשות. נכון. רגע, שזה אומרים, בעצם, הרי תוהו ובוהו זה תהייה ובהייה, שזה גם איזה משהו שאיבדנו, בגלל שבכל רגע פנוי אנשים לוקחים את הטלפון הנייד. כן, ואז אין להם רגע של תהייה ובהייה מול המעלית, או מול המחכים לאוטובוס, אין כאילו את הדבר הזה. והשריר הזה, אפרופו מה שדיברנו קודם על גילויים פנימיים, הם קורים בדיוק בזמן הזה, הם קורים שהמחשבות משוטטות, שיש איזה משהו לא ברור בראש, ומסתובב כזה. אז כן. אני חושבת שהשהייה זה גם מתחבר לי לתהייה ולבהייה.
נכון. ואני, אגב, ככה בסוגריים, אפרופו המסכים והקושי הזה באמת לצאת ולחקור עולמות חדשים, כשאתה כל הזמן יושב עם המסך בכל מקום. בדיוק אתמול קראתי אה, שיש בתי ספר ב, גם בארץ בכמה מקומות, צר לי שאני לא זוכרת את השמות, וגם בחו"ל, שהחליטו לאסור את הטלפונים בשעות הלימודים. ושעות ארוכות מאוד, ואז רואים את ההשפעה, אחת ההשפעות שרואים זה את הילדים יוצאים להפסקה, ואולי, את יודעת, אולי זה קצת יגרה את מה שיש לכולנו, קצת את הסקרנות, תראי, יש לי חברה הגילוי. אגב, מנהל החינוך של עיריית תל אביב, לא משנה, יש להם בקיץ את קיממה, שלחו כמה מחזורים לפני המלחמה של נערים ונערות לקיממה, מין מחנה קיץ כזה, אוקיי? אבל אחד הדברים זה שזה בלי טלפונים. אז קודם כל, הראשונים שהתקוממו זה ההורים. ההורים זה קטע, כן? הם האלה שעשו את הבעיות, אבל אחרי שהם הבינו שאין ברירה ומי שרוצה לצאת למחנה חייב להיפרד מהטלפון לשבוע שלם, אני הצעתי לה, והם עשו את זה, אגב, הם ליוו את זה גם במחקר, כי בסוף קורה שם משהו שבאמת לא היה קורה אילו היה להם את הטלפונים, והילדים בסוף מתאהבים בזה. הם חוזרים למשחקי ילדות, מדהים. ואינטראקציות חברתיות, אבל צר לי שבסוף הם חוזרים הביתה והם נדבקים חזרה למסכים. כן. אבל אני כן רוצה, אם אנחנו מדברות על מסכים, להגיד רגע משהו על שוטטות רשתית, כי יש גם סרנדיפיטי בשוטטות רשתית. אנחנו כן, אם אנחנו משוטטים בצורה מבוקרת, למשל, יש איזה תחום שמעניין אותך, או מקום שאת רוצה לנסוע אליו, זאת אומרת, וואלה, בא לי לנסוע לגיאורגיה, יאללה, נכנסת לאיזה קבוצת פייסבוק של ישראלים מטיילים בגיאורגיה. אני זרקתי את זה כי יש לי חברה שם עכשיו, אבל בכל אופן, את יכולה פתאום לגלות קבוצות ומאמרים, ואולי יש איזה זום על הדבר הזה, ופתאום את נכנסת לעולם תוכן שלם, שרק חשבת עליו ככה בקטנה, שאולי זה מעניין, ועוד כמה חודשים את תמצאי את עצמך בטיול שם. אז יש כוח גם לשוטטות הרשתית, כל עוד אנחנו מובילים אותה והיא לא מובילה אותנו. הבעיה היא כשאנחנו מובלים, כי האלגוריתמים על כל אחד מאיתנו יש איזה 20,000 מתכנתים שדואגים שנראה את מה שהם רוצים שאנחנו נראה. אבל אם אנחנו בצורה מבוקרת מחפשים דברים, אז יש המון מקום לסרנדיפיטי ברשת, בריא, טוב, מעניין. אני ממש מעודדת אנשים, אנשים אומרים לי, אני לא בפייסבוק, אני אומרת להם, תהיו בקבוצות, לא צריך לגלול את הפיד, כנסו לקבוצות תוכן, שיהיה לכם נוטיפיקציות רק למנן, מהתחומים. כן. כן, למנן ככה קצת לגמרי. את המקום הזה, נכון. ועוד ואז שאלה שמאוד מאוד מאוד מסקרנת, ואני בטוחה שמי שמאזין לזה כבר מחכה רגע לשמוע משהו על זה. איך החשיבה הסרנדיפיטית, אה, איך היא משפיעה היום על ההווה שלך? היציאה שלך, ההיכרות שלך עם אנשים? אז תראי, קודם כל ההווה שלי, אני היום עוסקת בנושא הזה הרבה, כי אני גם בשלב של מחקר וכתיבה, אז אני הרבה קוראת והרבה כותבת, ולגמרי מאוד היום ספר על מוח, ויש לי עוד כמה ספרים טובים לסיים לפני שאני מוציאה את כתב היד לעורכת וכולי, אז אני עמוק בתוך זה ברמה אפילו המחקרית, אבל ברמת ההתנהלות, דוגמה טריה, ויש לנו ככה דקה לסיום, אז אני אעשה את זה קצר. התמודדתי עם איזשהו עניין של נדודי שינה לפני כמה זמן, והגיע לידיי איזשהו ספר מעניין, החלטתי שאני פוגשת את זו שכתבה את הספר, נפגשנו אתמול, היה בינינו מאץ' מטורף, כולל רעיון לעשות משהו ביחד, כי אני בתנועה. אני אומרת, יש פה ספר שכתבה אישה ישראלית, שחקרה את המוח, שהיא נגישה. ברגע שאני הצעתי לפגוש אותה, זה אמנם היה דרך חברה, אבל גם אם הייתי פונה אליה דרך הפייסבוק. אנשים רוצים לפגוש את מי שקרא אותם, את מי שאהב את מה שהם כתבו, ולכן הדלת ישר נפתחה, ולשבת איתה אתמול בנמל תל אביב 2.5 ורק להיות סביב רעיונות, זה היה עונג צרוף. אז אני חיה בסרנדיפיטי במובן הזה שכשמשהו מעניין אני ממשיכה אותו, אני לוקחת את ההוק הזה, נתפסת אליו, בודקת. עכשיו, אם הייתי מקבלת סירוב, אז לא הייתי פוגשת אותה. אבל יש עוד הרבה הוקים. שלשום הייתי בהוד השרון במקום של חיבורים שגיליתי רק יום קודם, וכולי וכולי, אז זה לגמרי לגמרי משפיע. ואני אז מה, חושבת מה את מרגישה שזה עוד מביא, אבל לתוך החיים שלך? שבעיקר הרבה קסם של גילוי, ורצון להדביק אנשים, פשוט, תראי, הנה, אני ואת פה, והנה אנחנו גם מסיימות שידור מקסים ברוח הסרנדיפיטי, שזה נכון. החיים. נכון, אז אני רוצה להגיד לך, מה זה תודה, אסנת. קודם כל, עונג, היה חבל לי שזה ככה הולך להסתיים. יש כל כך הרבה עוד שאלות מסקרנות לא היה לי ומעניינות.
זה שעות. כן, ותודה רבה, את באמת, באמת, באמת מעוררת השראה, גם באופטימיות וגם, גם את, כמו איזה שאמרת, מקסים. ואיזה כיף גם לשמוע על בסקרנות. אסטרטיה, אבל איך שהגעת לזה.